אורות התשובה, פרק ד', פסקה ב'. על ידי התשובה, הכל שב לאלוקות. זה המשך הפסקה הקודמת, שמסבירה ש... זרמי התשובה שוטפים ודוחפים את האדם, את העולם, את הנשמה, את ההוויה אל ריבונו של עולם. על ידי התשובה הכל שב לאלוקות. ריבונו של עולם ברא את העולם, ובבריאת העולם היה ריחוק מריבונו של עולם. כי אם אתה טוען שאין ריחוק מריבונו של עולם, אז אין עולם. העולם צריך להיות עם קיום עצמאי, חטא הוא כאילו לא קיים. יש חיץ, יש נסירה שמוזכרת בספר אורות. הקדוש ברוך הוא ניסר בין ריבונו של עולם והעולם, ובעולם יש בחירה חופשית. שמצד מה זה ירידה עצומה נוראה ואיומה. כי אדם יכול לעשות, לעשות טוב, אוי ובוי, יכול לעשות רע. לעומת ריבונו של עולם, שהוא טוב לכל. אם כן, עצם בריאת העולם היא ריחוק. נפילה נוראה מריבונו של עולם. תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. יש מדרש שהקדוש ברוך הוא לקח לא זוכר, שלג מתחת כיסא הכבוד וזרק למטה. אם כן, יש מרחק בין העולם לבין ריבונו של עולם. גם בפסקה אחרת, הוא אומר שהתשובה זה חזרה מאלוקיות, מעולמיות לאלוקיות, שהעולמות הם נפילה נוראה. מיתה נוראה. מיתה במובן של חידלון חיים. מיתה, ריחוק. ועל ידי תשובה חוזרים אל ריבונו של עולם. על ידי מציאות כוח התשובה. השורר בעולמים כולם. כל העולמים שואפים לחזור לריבונו של עולם. הצומח, החי, הדומם, העמים, האדם, כולם יש בהם כוח עילוי
עצום. שב הכל, הוא מתקשר במציאות השלמות האלוקית. העולם הוא לא שלם. שמה תאמרו, אז בשביל מה ריבונו של עולם הפריד כדי לעלות? כי עכשיו זה צריך להיות בחירי ולא טבעי. יש מעלה לטבעי, יש מעלה לבחירי. יש מעלה לטבעי כי זה ככה ואי אפשר, לא יעלה על הדעת, מצאתי מה שחיפשתי. פרק י' פרק י' פסקה ד', מהלך כל היש הוא בנוי על יסוד התשובה. ההוויות מתגלות בתור ירידה מאלוקיות לעולמיות, שהיא כמו השפלה ומיטה נוראה. אשר כל הירידות שבעולם מדרגה לדרגה מריבוי כישרון וקניין למיעוט כישרון לא ישבו לה. כמובן, וכל זה נעשה על פי המשקל העליון, שיקול אלוקי של שפיטת הצדק המשערת משפט ההוויות בטרם כל יציר נברא וכו' וכו'. ריבונו של עולם חישב בדיוק כל ההוויות, כמה ירדו, כמה לא ירדו וכן הלאה. פסקה ארוכה. ירידה, השם במקורות כתוב מיטה נוראה. סיבת ההסתלקות שופו ואורו יקרא לו מיטה, חישית חוכמה. של רבי אליהו דיווידס, מיטה הסתלקות ממדרגה למדרגה, אדיר במרום, לרמח"ל, שכל שיוצא מעולמו ויורד, הולך לעולם אחר, נקרא מיטה. עץ חיים ושאר רפח ניצוצים, האריז"ל. ואין מוות אלא לשון השפלה, בראשית רבה. מתעלמות ומסתלקות אל נרתיקן למעלה. תומר דבורה, רבי משה קורדוברו. ומיטה נקרא לשון מתחבא, עץ חיים האריז"ל. הוא מבואר בפרטיות שם בשאר שבירת הכלים, פרק ב', ובדרוש נעזר כי מיטה עליונה נסתלקה מהם כוחם, גבורות השם למערב. וכן הלאה וכן הלאה. הבנו. אם כן, אמרנו את זה בי' א' ד'. ועל ידי הרעיונות של התשובה, דעותיה והרגשותיה, רגשי תשובה, ניתוחים של תשובה, בירורים של תשובה, לימודים של תשובה, כל המחשבות, הרעיונות והדעות, הרצונות והרגשות, מתאפרים ושווים להיקבע בעצם תכונתם בתוכן הקודש האלוקי. כלומר, לא רק האנשים צריכים לעשות תשובה, לא רק האומה, לא רק האנושות, וכו' וכו', אלא גם המחשבות והרגשות צריכות לחזור בתשובה. הרגשות שלנו הם רגשות ישרים, לא ישרים, מבולבלים, לא מבולבלים, מורבבים. הרגשות שלנו צריכים לחזור בתשובה. וגם המחשבות שלנו, השקפות שלנו, אידיאלים שלנו, כל אלה צריכים לחזור בתשובה. גם אלה רחוקים ומבולבלים. על ידי שאנחנו לומדים על תשובה, אנחנו מרגישים תשובה, זה פועל לטובה על כל עולמנו הרוחני, על כל המחשבות, כל הרעיונות, כל הדעות, כל הרצונות, כל ההרגשות, גם הרצון של האדם הרבה פעמים מטה אותו לכיוון לא נכון. את זה מתאפרים ושווים להיקבע בעצם תכונתם, תכונתם הראשונית, שהכל אלוקי, הכל טוב. כלומר, זה לא
שאתה לוקח עולם נפול ומעלה אותו למעלה, אלא אתה מחזיר אותו למעלה. הוא היה שם. מתאפרים ושווים להיקבע בעצם תכונתם בתוכן הקודש האלוקי. התשובה הכללית. זאת אומרת, יש תשובה פרטית. אני עושה תשובה, אתה עושה תשובה. ויש תשובה כללית. מה זה תשובה כללית? הכל שב לאלוקות, מה שלמדנו. הכל שב, הכל הוא מתקשר במציאות השלמות האלוקית, מה שלמדנו. שבים להיקבע בעצם תכונתם. רעיונות שלי, רעיונות, מחשבות של כל האומה, כל המין האנושי. זו התשובה הכללית. שהיא עולם, עילוי העולם ותיקונו. כלומר, יש פה שני חידושים של הרב. חידוש ראשון שתשובה, זה לא רק אם אני עשיתי עבירה, אני צריך לעשות תשובה. לא עשיתי עבירה, לא צריך לעשות תשובה. לא, צריך לעשות תשובה על עצם מיטת העולמים, ירידת העולמים, צריך לחזור לריבונו של עולם. בירת התשובה של בעל התניא שבספר התניא, תשובה, תשוב, היי, תשוב אל ריבונו של עולם. זה חידוש הראשון. שזה לא איזה כיבוי שריפות, אם יש שריפות, אלא זה מהלך כל היש. חידוש שני, שזה לא רק נוגע לפרט, זה נוגע לכל. לכל האומה, לכל האנושית, לכל ההוויה. כמובן, שני החידושים מחוברים. התשובה הכללית שהיא עילוי העולם ותיקונו. תיקון העולם, אבל גם עילוי העולם. עילוי ממדרגה למדרגה. והתשובה הפרטית, מה שהמושג הרגיל שלנו. והנוגעת לאישיות הפרטית של כל אחד ואחד. כל אחד ואחד צריך לעשות תשובה על הבנותיו. שרוח הקודש יודע לפרטם לפרטים היותר בודדים. החכמים ברוח קודשם מפרטים לך בדיוק, כותבים לך הרבה ספרים, צריך לעשות תשובה על זה ועל זה, ספר אורחות צדיקים, פרקים פרקים, על כל מידה טובה, כל מידה רעה, ניתוח דק, גם מסילת ישרים, שערי תשובה, וחובות הלבבות, ניתוח דק אל דק, עוד פרט, עוד פרט, צריך לעשות תשובה. זה המובן הרגיל של התשובה. הפרטים יותר בודדים. כלומר, סך הכל אתה אדם טוב, אבל פה יש פרט שצריך תיקון. זה מצד אחד. עכשיו התשובה הכללית והתשובה הפרטית הם ביחד תוכן אחד. עילוי העולם, תיקון העולם, לתקן העולם מלכות שבת, ותיקון הפרט, זה תוכן אחד. כלומר, אי אפשר להתרכז על אחד משניהם. משהו מעוות. אנחנו רוצים לתקן את העולם, אנחנו עושים מהפכה קומוניסטית כדי שלא יהיה סבל ועוול בעולם ואי שוויון ושכולם יוכלו לחיות באושר. יפה מאוד. מעולה, נפלא. אבל זה לא פותר ממה שאדם צריך להקפיד על כל פרט ופרט בקיום מצוות. וגם להפר. אני יהודי טוב, שומר תורה, שומר מצוות. וזה לא מפריע לך שיש בעיות כלליות בעם ישראל? זה לא מפריע לך לישון? אתה לא חושב שצריך ללכת לצבא וכן הלאה? אז יש אנשים בעם ישראל, חרדים של כל הדורות, עוסקים בפרט. בסדר? גם טוב. יש אנשים לאומיים, עוסקים בכלל,
גם טוב, אבל זה לא שלם. יש יותר אפילו כללי מהלאומי. יש הכלל אנושי. יש יותר, יש כל ההוויה לתקן. כמובן, יש הסדר. באורות הקודש, הרב אומר, יש אדם ששיר שירת עצמו. הוא מוטרד ומודאג ועמל ותורח לתיקון עצמו. יש אדם ששר שירת האומה, לתקן את האומה, להעלות את האומה. יש ששר שירת האנושות, יש ששר שירת כל ההוויה. י' הוא אומר, י' כ', י' כ' ו', י' כ' ו'. זה לא דומה לנחמן. אז זה תוכן אחד. וכן, כל אותם תיקוני התרבות שעל ידם העולם יוצא מחורבנו, סדרי החיים החברתיים והכלכליים. תיקוני תרבות. קופת חולים, ביטוח לאומי, חשמל, חיסון, חיסון. תיקון חיסון. מקווה שבקרוב יגיע חיסון. החיסונים הצילו מאות מיליון אנשים. לא יודע כמה, מאות מיליון. מאז שהמציאו אותם. וכל הזמן החיסונים משתכללים. זה מין גאונות. יש חיסון רגיל. לוקחים נגיף מוחלש, שמים באדם, אז הוא מפתח נוגדנים. אבל זה נגיף מוחלש שלא יכול לעשות לו כלום. אז יש לו נוגדנים. יש התאבט, לוקחים נגיף של הבהמה, שפוגע בבהמה, ולא יכול לפגוע באדם. בנוסף לכך, עושים שינוי DNA, כך שהנגיף הזה של הבהמה לא יכול להתרבות. יש שיטה חדשה, שקשה להאמין. זה שתי הבתי, לא זה נקרא, פייזר, קוראים לזה. מה? פייזר ומודרנה. זה נקרא mRNA. כלומר, מייצרים מולקולה, שדומה ל-DNA. מרגל. מחדירים אותה לתא. ואתה חושב שזה DNA. וה-RNA נותן פקודות לייצר מעטפת דמויית קורונה. זה לא קורונה. זה בלוף. זה מעטפת דמויית קורונה. אתה רואה, מזהה את זה כקורונה, מתחיל ללחם. כמובן, מה ללחם? כי זה אויב דמה. אבל לזה אתה רוכש, מפתח נוגדנים, ואם בקורונה אמיתי, אז הוא מחסל אותי. לא יאמן. איזה המצאה זה. זה לא חדש. זה חדש לגבי קורונה, אבל לא. באופן כללי זה כבר קיים 8 שנים. עד כאן פינת הרפואה. פינת החיסון, פינת הקורונה. זה גאונות. אבל זה מקל על המין האנושי. אז יש התפתחות הרפואה, התפתחות הטכנולוגיה, התפתחות בניין הבתים, תיקוני התרבות, שעל ידם העולם יוצא מחורבנו. סדרי החיים החברתיים, שיש סדר, יש שירותי רווחה, יש בתי משפט, יש משטרה, יש סדר, זה לא הפקרות פה.
בכלכליים, אי אפשר לגנול, אי אפשר לרמות, אי אפשר לעשות מונופול, אי אפשר לעשות קרטל, צריך לשלם מיסים, שילכו מעשירים לעניים וכן הלאה. שעל ידם, העולם יוצא מחורבנו, סדרי חיים, חברתיים, כלכליים. זה סוג אחד. זה נקרא, זה שייך יותר לתשובה הכללית. ההולכים ומשתכללים, זה הסוג הראשון. אם סוג השני, תיקוני כל חטא ואבון, זה תשובת הפרט. מחמורים שבחמורים, עד דקדוקי סופרים ומידות חסידות היותר מופלגות. חומרה של חומרה של חומרה. מה, חייבים להחמיר? לא חייבים. אבל מי שיכול, ראוי. אם זה לא גורם, נזקים מצד אחר. מסילת ישרים, פרק. מידת החסידות. זה לא חובה, אבל בהתחלת הספר אומר, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה. כלומר, השאיפה להגיע לחסידות. שזה, כמו שאומר פה, הנה כתוב פה אפילו המילה חסידות. וגם בחסידות יש מדרגות. מה, אז אם אני לא חסיד, אני צריך לעשות תשובה? כל אחד לפי כוחו. מי שלא מסוגל להיות חסיד, הוא לא חייב. מי שמסוגל, באים אליו בטענות, למה לא הייתה חסיד? אתה לא חייב להיות קצין. אבל אתה מסוגל להיות קצין, תהיה קצין. אם לא, אתה לא חייב. אתה לא חייב להיות, אני יודע, רם בישיבה גבוהה. אבל אם אתה יכול, אתה חייב. אז יש שני דברים. תיקוני התרבות, ותיקוני כל חטא ואבון. וכן, זאת אומרת, זה מקביל מה שקודם. תשובה כללית, תיקוני התרבות, תשובה פרטית, תיקוני כל חטא ואבון. קודם יש הגדרה כללית, שני סוגי תשובה, ואחר כך יש למעשה. מה זה אומר למעשה? הנה, זה למעשה. כולם הם חטיבה אחת, ואינם מדוקדקים זה מזה. הכל זה תוכן אחד. של התעלות תמידית, שיבה לאלוקות כמו שראינו בסעיף ב', וכולה לאחד אתה סליקים, ולמטה במקורות וכולם למקור אחד עולים, על פי זוהר בראשית, זוהר תרומה, אמרנו אלף פעמים, כל הרעיונות האלה שנראים חדשים, הם לא חדשים, הם בספר הזוהר. למה הם בספר הזוהר? ולמה לא בספרים רגילים? תשובה. כי לא הגיע זמנם. עכשיו הגיע זמן, קודם לא הגיע זמן. עכשיו הגיע זמן שתתחתן, קודם לא הגיע זמן שתתחתן. לא ראשון נהיגה, אז הרעיונות... לאט לאט משתחררים במהלך הזמן. אנחנו לא מדברים פה על גדולי עולם שידעו כל הרעיונות מראש הסוף. לא מדברים עלינו, הרגילים. יש רעיונות שאם נקבל אותם תרם זמן, נצא מבולבלים לגמרי. מצווה גדולה ללכת לצבא, אפשר לומר. אבל לא לפני 200 שנה או 300 שנה. אתה תחשוב. שמצווה גדולה ללכת לצבא הגרמני, כי אתה גר בגרמניה, כמו שעשו הרבה יהודים, ונהרגו במסירות נפש על גרמניה. עוד לא הגיע הזמן. כדור הארץ הוא לא מרכז העולם, הוא מסתובב סביב השמש. קודם חשבו שהוא מרכז העולם. לפני, לא יודע, 400 שנה,
קופרניקוס, גלילאו, קפלר, הוכיחו שלא. למה לא לפני כן? עוד לא הגיע הזמן. אם זה היה מתגלה לפני כן, היה גורם בלבול. גם בלבול רוחני. אני מרכז העולם. אז יש לי אחריות, עבודת השם. אבל אם אני על כוכב, אני על כדור הארץ, גרגיר אבק זרוק במרחב, אז אני לא שווה כלום. אז אני אענה, אעשה מה שאני רוצה. גם נזק גשמי. אם כדור הארץ מסתובב, אז הדברים יעופו. צריך להבריג את הכל על הרצפה, אסור לבנות בבניינים גדולים, זה לא לעוף. כשהעולם הגיע למדרגה שהרעיונות האלה לא רק שלא יזיקו לו, אלא יועילו לו, הקדוש ברוך הוא גרם, הם יתגלו. בסדר, מדע אני מבין. במדע מגלים מה שיש במדע, אבל אם זה בתורה, מגלים מה שגנוז בספר הזוהר. רבי שמעון בר יוחאי רשם בזוהר כל הרעיונות שטרם הגיע זמנם, והם משתחררים לאט לאט. שאלה, ואיך אני יודע איזה רעיון לשחרר וזה לא לשחרר? זאת המבוכה של גדולי עולם. כפי שלמדנו באיגרת שע"ח, מה הם סתרי תורה שאסור לגלות כרגע, ומה הם סתרי תורה שמצווה לגלות כרגע. אז הדברים האלה מצווה לגלות עכשיו. למה? כי בעולם יש נטייה גדולה, תיקוני תרבות, סדרי חיים, חברתיים, כלכליים, כל זה חדש. חדש. חדש כמה מאות שנים. ואז יוצא, מה זה פה? אנחנו מסוגרים בתוך האני שלנו, ולא עסוקים בעילויו של עולם. כן, בוודאי עסוקים. איפה זה כתוב? זה כתוב בספר הזוהר, בוא נוציא לך, כי הגיע הזמן. דלת, הטבע העולמי. זה אותו רעיון. כלל עולמי, אישי. הטבע העולמי מצד אחד, וכל יציר פרטי, אני, אתה והוא. ההיסטוריה האנושית, תמיד הרב קוק כותב היסטוריה בתו ולא בתת, מלשון היסטריה. ההיסטוריה, השם שולט בהיסטוריה, אבל בהסתר. כמו שהשם שולט על הטבע, בהסתר. אתה לא רואה? אבל הוא, זה הכל נס נסתר. כך הוא שולט על ההיסטוריה. אבל פשוט לא רואה, כי זה הסתר. ההיסטוריה האנושית, וכל איש יחידי ומעשה, צריכים להיות מסוכרים בסקירה אחת. זה אותו מהלך. פה אצל הפרט, פה אצל הכלל. תשובה, תשובה, נפילה, נפילה, עלייה, עלייה, תיקון, תיקון. כתוכן אחד, בעל פרקים שונים. מה שברא ריבונו של עולם, זה ההיסטוריה העולמית, זה ההיסטוריה שלך ושלי. ואז ממהרת האורה של הדעה, המביאה לידי תשובה, לבוא. קודם אמרנו שמתוך תשובה, מתוך רעיון עמוק של התשובה, אפשר להבין שהפרט והכלל זה מהלך אחד, תיקוני תרבות וחטא פרטי זה מהלך אחד. מן התשובה אל הרעיון האחדותי.
עכשיו, כיוון אחר. מן הרעיון האחדותי אל התשובה. מתוך כך אדם יותר הרעיון של התשובה משתרש בלבבות, במוחות, ברגשות, ברצונות. הפרט מבין שהוא חלק ממהלך גדול כללי. הוא אומר בהמשך, לא זוכר איפה, שאדם שלא עושה תשובה הוא פירור משונה. כל העולם הולך ומתקדם והוא לא, הוא תקוע, הוא פירור משונה, הוא לא משתלב במהלך הכללי. לכן, כאשר מבינים שהכל מהלך אחד, עולם אחד, של השם אחד ושמו אחד, זה עוזר ומקרב לתשובה. תשובת הכלל, תשובת הפרט. אני לומד מן הפרט אל הכלל, מן הכלל אל הפרט. כמו שהפרט עושה תשובה, הכלל עושה תשובה. כמו שהכלל עולה, הוא משתפר, הוא מתעלה, גם הפרט. באמת אי אפשר להתרומם אל התשוקה הרוחנית של ישועת הכלל. ציונות. אדם אוהב את עם ישראל. הוא רוצה בניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, צבא, כלכלה, ישועת הכלל. בלי תשובה פנימית עמוקה מכל חטא ועוון. צריך לעשות תשובה פנימית. איך אתה רוצה לתקן את האומה אם אתה לא מתקן את עצמך? איך אתה רוצה להיות גנרל אם לא היית חייל שיודע לראות ולהסתער? קושיה על כל התנועה הציונית שמחקה פחות או יותר את התשובה הפנימית. זה לא ילך, אומר הרב קוק, זה לא ילך. זה ניתקע במשברים כבדים. הוא אומר, חשבנו בהתחלה שזה החיסרון ימלא המזרחי. המזרחי, מפלגה דתית לאומית וכו'. להזריק נשמה בתחייה הלאומית. אבל אומר הרב קוק, בכמה אגרות זה לא הולך. כי המזרחי הם פשרנים, הם פשרנים. עד היום הזה הם פשרנים. מזרחי, דתי-לאומי, הם לא יכולים להוביל. עצוב מאוד. צריך קודם תשובה פנימית עמוקה. מכל חטא ועוון. קושיה. אבל אתה רואה שאנשים בלי תשובה פנימית בכל זאת הקימו את המדינה, מדינה מופלאה, עצומה, אדירה. תירוץ א', סימן, זה ספר אורות, מסביר באריכות שבתוך חיותם יש אלוהים. רק הם לא מודעים לכך. והעולם לא מודע. והחילונים לא מודעים. והדתיים לא מודעים.
זה בפנים. תירוץ בית, זה הלוואה. הקדוש ברוך הוא מלווה לנו מדינה. אבל בשבילו זכינו. אבל צריך לשלם. אם לא תשלם, הכל ייפול. זה הלוואה. צדיק, חונן ומלווה, מובא בפרקי אבות. אז הוא נותן הלוואה ומושכים, אבל בסוף אתה צריך לשלם. לא היינו ראויים גם להיכנס לארץ בזמן משה רבינו בגלל החטאים. אמר הקדוש ברוך הוא כמבואר בספר מגיד משרים של רבי יוסף קארו, פרשת שלח. השם אמר, אם הם אוהבים, אוהבים בארץ ישראל, שיכנסו. ומה עם העוונות? ישלמו זעיר זעיר לאט לאט. אז אני שולח מרגלים שלהלהיבו את העם לאהבת הארץ. אבל המרגלים נכשלו. אבל יש פה עיקרון. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן, אף על פי שלא זוכים. ונשלם אחר כך. הבנק, אתה יכול לתת לי הלוואה, אני רוצה לבנות בית, אני אחזיר בריבית, בבקשה. כך משכנתא. אבל בסוף צריך לשלם, אחרת שוב יש משברים. מאוד קשה. מלווים, לובים מן העתיד. זה היה כדי לתרס את התשובה, את השאלה. אם אפשר לשאול את הכלל בלי תשובה פנימית, איך אנשים שבפנים הם לא שווים כל כך, בכל זאת הצליחו במלאכה האדירה הזאת? תשובה א', בתוכם גנוזה קדושה גדולה, אבל היא גנוזה. ב', אפשר למשוך את זה, אבל בסוף נחוש סבל נורא. כדי לחיות אתה חייב לשתות. מה, לא שתית כל היום? לא. זה צום. בסדר, אבל מחר אתה צריך לשתות. אם לא תשתה, תשתה. אז האדם לא יכול להתקיים ככה יותר מ3-4 ימים. אז אחר כך מחזיר את ההלוואה. חז"ל אומרים, היום לווה מן הלילה, הלילה לווה מן היום. לפעמים הלילה ארוך, והיום קצר. אחר כך הוא מחזיר. הים לווה מן היבשה, היבשה לווה מן הים. זה עיקרון ההלוואה. רבינו הרב צודה אומר, אותו דבר. למה אתה אוכל בעלי חיים? מה? יש זכות לחיות לחיות. למה אתה אוכל אותם? הלוואה. אני אוכל אותם, אני אעלה את כל העולם, ובסוף זה יעלה בעלי חיים. אז הם ירוויחו מזה. וגרזים עם כבש, ונמרים עם ירבץ, וכולו וכולו. זה הלוואה. הילדים לובים מן ההורים, מטפלים בהם, אחר כך הם מחזירים, מטפלים בהורים שהם זקנים וחולים וכו'. הלוואה. אז אם כן, אמנם יחיד ששב, אמנם הכוונה אכן, לפעמים אמנם זה אבל, לפעמים אמנם זה אכן. אמנם יחיד ששב במובן זה, הוא עושה תשובה לא רק בשבילו, בשבילו ובשביל הכלל. מוכנים לו ולכל העולם כולו. זה מאמר שראינו כמה פעמים שהתשובה מתקנת בסוף פרק ג', ממש בסוף. זו לא התשובה שמביא הרפואה לעולם.
ואפילו יחיד שעשה תשובה מוכנים לו ולעולם כולו, יומה ויבב. כלומר, היחיד, הוא לא יכול לעזור לאומה בלי לעשות תשובה. עושה תשובה, מועיל לכל האומה. מכניס טהרה לכל האומה. מכניס ישועת הכלל לכל האומה. וכן יכולים רבים, משפיע על אנשים רבים, להתעלות לתכונה האידיאלית הגנוזה ונשמת האומה על ידי תשובת היחיד. יש קדושה גנוזה באומה, אבל אנשים, יש קרובים, יש רחוקים. על ידי היחיד הזה, כולם מרוויחים. השב למטרה זו, של התאפשרות הזרחת שוקת גון האומה וטהרתה. אדם יכול לעשות תשובה בשביל עצמו, ואדם יכול לעשות תשובה בשביל האומה. לא רק בשביל עצמו, בשביל האומה. החייל יכול להיות חייל אמיץ בשביל עצמו, כי הוא מפחד לחטוף כדור, יכול להיות חייל אמיץ בשביל הצבא. יש הרבה אצל הרב ז"ל הסברה, זה נקרא, לאומית. יש מוסבר בספר מאמרי אריה ומאמר תלי לאורות, ארבעת הטעמים שיש למצוות. טעם אלוקי, טעם דתי, טעם אלוקי, טעם מוסרי, טעם דתי, טעם לאומי. זה טעם לאומי. הרבה יש הסברה לאומית. למה? כי עם הוא לאומי. תשמע, ידידי, אתה צריך לעשות תשובה. לא צריך. זה בסדר. אבל זה בשביל האומה. מה שאתה לא עושה תשובה, זה מחליש את האומה. למה לא אמרת קודם? אם זה ככה, אני עושה תשובה. כי הוא מאוהב באומה. פעם ביקר פה רפול. עמד על הבימה, היה ראש ממשלה או משהו כזה. לא היה, לא יודע, שר הביטחון, שר הביטחון. אדם לא דתי בכלל, לא אוהב את הדת. תלמיד שאל אותו. אתה רואה שהדתיים לא עוזבים את הארץ. רוב העוזבים הם החילונים. רוב העולים הם דתיים. אם היית יודע שאם היה עם הידתי, המדינה תחזיק, ולא, אז לא. היית מוכן להיות דתי? השאלה הזאת נורא הכאיבה לו, ובכאב עצום הוא ענה, כן. אמנם הוא אנטי דתי, אבל בשביל עם ישראל הוא מוכן למסירות נפש. להיות דתי. הוא אמר, מה זה ישיבה מתפרנסת מהמדינה, מתרומות? צריך לעבוד. תמיד הישיבה צריכים לעבוד. על הגג, לעסוק בחקלאות על הגג, ומהחקלאות על הגג, למכור פירות ירקות ולהתפרנס. טוב, טוב. בסדר. אגב, הוא נולד במשפחה מאוד ענייה, חקלאית. כשאימא שלו הייתה בהיריון, היא אמרה, בשביל מה שייוולד? לא יהיה לו מה לאכול. הוא ימות מרעב. כפשוטו. הלכה לרופא בריטי באפולה, לעשות הפלה. אמר הרופא, לירה וחצי. אין לנו כסף. יש לנו חצי לירה. לירה וחצי. אתן לכם תבועה וזה. לירה וחצי. הוא סירב.
חזרה בוכה. ומזה הוא נולד. איזה נס. איזה סיפור. איזה השגחה אלוקית. טוב, עד כאן. פלוס תוספת סיפור. פעם הבאה, דלת, ו'.